הנקודה הרביעית של הטעם, זה יסוד מאוד גדול. מאוד, יסוד מאוד גדול, אנחנו רק נתחיל לדבר על הנקודה הזאת. הטעם יודע שהוא לא יודע איך להנהיג את עצמו נכון. העולם זה לא שאדם עכשיו ילמד, הוא ילך לאיזה טיפול, סדנה, ילמד באוניברסיטה, והוא ידע איך להנהיג את החיים שלו. החיים באמת, ההתמודדויות בחיים הם הרבה יותר עמוקים ברובדים, הרבה יותר עמוקים ממה שאנחנו יכולים לדעת. אחד הדרכים, זה כתוב בהרבה מאוד מקומות, בזוהר, במאות מקומות, ועוד ועוד בספרים. אחד הדרכים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו עזרה בדבר הזה למצוא את הדרך הנכונה, זה נקרא המושג שנקרא הצדיק. הצדיק זה נשמה שהקדוש ברוך הוא שלח לעולם כדי לעזור לנו לברר את הדרך הנכונה. לכן הרמח"ל אומר משל הדבר, זה נקרא גן המבוכים. אז הרמח"ל אומר שפעם היה מלך שהיה לו גן שהיו שם מבוכים. זה היה שבילים שלא רואים את כל הגן, שאדם בתוך השביל הוא לא רואה את כל הגן, והוא צריך והמשימה להגיע למרכז הגן, ומאוד מאוד קשה להגיע למרכז הגן. הדרכים שם מאוד, מאוד מפותלות, מאוד מטעות, מאוד מבלבלות. אומר הרמח"ל, במרכז הגן יש מגדל גבוה, והיו אנשים שהגיעו למרכז הגן, עלו על המגדל, אומר, אתה נמצא עכשיו בתוך המבוכים, תסתכל ותתחבר עם האדם על המגדל. האדם על המגדל רואה את הכל, הוא רואה מלמעלה. מדוע הוא רואה? כי הוא עבר את כל זה. הוא עבר את כל זה והגיע למרכז של הגן, ברגע שאתה תתחבר איתו, ברגע שתתחבר איתו, הוא מלמעלה רואה את כל השבילים, הוא רואה איפה אתה יכול איתו ואיפה לא. ברגע שאתה מתחבר איתו, הוא יעזור לך בדרך הכי קצרה והכי קלה להגיע למרכז הגן. זה משל. הנמשל זה סוד הצדיק. יש נשמות, שיש בזה הרבה הרבה סודות בדבר הזה, זה כתוב בכתבי רבנו ארי, שיש לשמות שהקדוש ברוך הוא בחר אותם. למה? לעתיד לבוא נבין למה. משה רבנו, דוד המלך, רבי שמעון בר יוחאי, כל הצדיקים הגדולים שהיה לעם ישראל במשך הדורות, והם בעצם מורי דרך. הם מלמדים אותנו ברוחניות, בחיי הנפש שלנו, לבוא לדרך האמיתית, להגיע לתיקון האמיתי שלנו. הקדוש ברוך הוא שלח את הנשמות האלה כדי שיזדריכו אותנו, יעזרו לנו ללכת ולפלס ולמצוא את הדרך הנכונה שלנו. כשאדם יתחבר עם הצדיק, ברגע שאדם יתחבר עם הצדיק, מה שלא יעבור עליו, הכל יהיה לטובה, והוא יגיע למרכז הגן. מדוע? כי הצדיק מדריך אותך להגיע למרכז הגן. בינתיים אתה רואה, רגע, אבל אני יודע שמרכז הגן שמה, פתאום אני רואה שמוליכים אותי הפוך, אני מתרחק. זה נדמה לך שאתה מתרחק, אתה עושה עכשיו סיבוב ועוד מתי אתה תחזור למרכז הגן. הסיבובים האלה בחיים, שאדם עובר בחיים, אף אחד לא יכול להבין את הסוד הזה. זה סוד, הסיבובים בחיים. לפעמים הקדוש ברוך הוא זורק את הבן אדם למרחקים, שולח אותו לטיבט, שולח אותו לנפאל, לפנמה, לכל מיני מקומות בעולם שולח אותו, וכל זה זה סיבוב שדווקא דרך הסיבוב הזה אדם מתקרב לקדוש ברוך הוא, יגיע לאמת. אי אפשר לדעת את זה. וזה, זה, זה, הכל זה סודות, זה הכל פלאים מה שעובר על האדם. לפני כמה זמן סיפר לי ידיד שלי, אומר לי, אתה יודע איפה אני קיבלתי את הערעורי תשובה? אמרתי לו איפה? אומר, הייתי, הוא לא, מצד הלשון, לא נגדיר את זה בדיוק. אומר, הייתי בפריז, באחד המקומות הכי בעייתיים בפריז, וזהו, מספיק, לא צריך להגיד יותר מזה. אומר, שמה הייתי שומר במקום הזה. אומר, שמה, בשמירה, ששמרתי שמה, התחלתי לקרוא תהילים. לקרוא תהילים במקום הזה, בכלל יש ספק בהלכה, אם מותר לקרוא שם תהילים. הוא רואה שהמקום בעייתי, שמה. ומשמה, ברור השם, היום הוא בכלל במקום אחר לגמרי. הקדוש ברוך הוא הביא אותו למקום הזה כדי, זה סוד. לכן אנחנו לא יודעים איך הדרכים של החיים. ברגע שאדם זוכה להתקשר עם הצדיק, לחבר את הדעת שלו עם הצדיק, הצדיק לאט לאט יוליך אותו, ולצדיקים יש כוח, יש כוח גדול. הם מנהיגים את העולם, הם המלכים האמיתיים. כל המלכים, כל הראשים, שם שלה זה סתם, זה כזה מין תיאטרון כזה. זה מין בובות כאלה. לב מלכים ורוזנים ביד השם. הגמרא אומרת, מן מלכי, מי מולך? רבנן, חכמים. חכמי התורה, הצדיקים האמיתיים, הם באמת, הם בעצם מנהיגים את כל העולם. רבנו פעם סיפר שבראש השנה היה שאלה בשמיים,
את מי למנות להיות מלך באיזה מדינה. אז שאלו אותו, אמרו לו, מי אתה אומר? למנות את זה או למנות את זה? אז באותו מדינה, בכלל, אותו מדינה, אף אחד במדינה הזו בכלל לא מכיר את רבנו. והוא לא יודע שבעצם רבנו מינה שם את המלך. אז הצדיקים הם מנהיגים בהסתרה, בעלמה, הם באמת מנהיגים את כל העולם. כשאנחנו זוכים להתחבר עם הצדיקים האמיתיים, אז אנחנו זוכים ללכת בדרך התיקון שלנו. רבנו אומר, רבנו גילה לנו, זה תורה וליקוטי מוהר"ן והרבה שיחות, שרבנו אומר שהוא קיבל את, את התפקיד לעזור לנשמות ישראל עד בעת משיח צדקנו להגיע לתיקון שלהם. ברגע שאנחנו מחוברים עם רבנו, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שכל עוד האדם משתדל ללכת בדרך של הצדיק, מה זה ללכת בדרך של הצדיק? משתדל ללמוד את הדעת של הצדיק, את השכל, איך להסתכל על הדברים בהבנה, במשקפיים של הצדיק. להתחיל ללמוד, להסתכל על החיים שלנו, לא לפי השכל שלנו, אלא לפי השכל של הצדיק. ואחר כך, להשתדל לקיים את העצות, הלכה למעשה של הצדיק. להרגיש בפנימיות הלב, שאנחנו באמת מחוברים עם המקום הזה, מחוברים עם הדרך הזאת, מחוברים איתו. כשאדם יש לו את הבחינות האלה, זה נקרא שאדם הוא מקושר עם הצדיק, הולך בדרך של הצדיק. זה הבנה, עצות והתחברות נפשית. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, ברגע שאדם נמצא במקום הזה, צריך לדעת, לא משנה מה יעבור על האדם, ככה אומר, וגם אם חס ושלום הוא נופל עכשיו לאבונות גדולים, אם גם שם יהיה מחובר עם הצדיק, רבי נתן אומר, הכל יתהפך לטובתו הנצחית, והצדיק יהפוך את האבונות שלו להיות כלים לקבל אור אינסוף. ככה אומר רבי נתן. בקוטי הלכות. אפילו את האבונות של האדם. הצדיק יש לו כזה כוח לקחת את כל האבונות של האדם, להפוך אותם להיות בכלל מצוות, זכויות. איך זה יכול להיות? עוד קושיה. גם זה קושיה. אז בשבוע שעבר, שהיינו אצל הרב, שהרב אילן שליטה, אז הוא אמר חידוש תורה מאוד יפה, דבר תורה מאוד יפה. הוא אמר שכתוב, יש משנה במסכת תענית, כתוב שם, לא היו ימים טובים לישראל, כתוב באב ביום הכיפורים. ומה היו עושים? בנות ישראל היו יוצאות לרקוד בקרמים. אז הרב אמר, והיו באים בחורים, היה יום של שידוכים. אמר, בט"ו באב יוצאים לרקוד בקרמים, זה אני יכול להבין. בסדר, ט"ו באב, יום הכיפורים, מי שמע עכשיו, איפה נשמע כזה דבר ביום הכיפורים? בחורות הולכות לרקוד בקרמים, ולא רק זה, באים הבחורים, יש שם שידוכים. זה יום של תשובה, זה יום של תפילת מנחה, נעילה, צום. עכשיו, מה הולכים לרקוד ביום הכיפורים? מי הולך לרקוד ביום הכיפורים? זה כתוב במשנה, במסכת תענית. באמת קושייה גדולה הדבר הזה. איך היו עושים ריקודים ביום הכיפורים? אז הוא אמר שכתוב בגמרא, שבבית המקדש, שהיה בית המקדש, בית המקדש השני, הגמרא אומרת, היו תולים בבית המקדש לשון, חוט אדום, והיו רואים, אם היה כהן גדול צדיק, ועם ישראל היה חוזר בתשובה, בתוך יום הכיפורים היו רואים איך החוט האדום הופך להיות חוט לבן. הוא מלבין. ואז היו יודעים שהקדוש ברוך הוא סלח לאבונות ישראל. אז יש גמרא שאומרת, זה גמרא בירושלמי, כותב, הגמרא אומרת שבהתחלה, בתחילת בית המקדש השני, אז החוט האדום הזה לא היה בבית המקדש. אתם יודעים איפה הוא היה? בכל בית ובית בעם ישראל היו תולים. היה ערב יום כיפור, עושים סעודה מפסקת, בבית עולים חוט אדום. אומר, בתקופת שמעון הצדיק, שמעון הצדיק היה כזה צדיק, אחרי קוראים לו שמעון הצדיק, היה כזה צדיק, עד הבוקר כל החוטים היו הופכים להיות לבנים. כל אחד היה רואה אצלו בבית, היו מתפלים, תפילת, כל נדרי, מעריב, כולם עושים תשובה, אנחנו עוד לא יודעים, החוט אדום, עכשיו נכנס יום כיפורים, הוא אדום. היו לכם לישון, קמים בבוקר, כולם צוחקים ושמחים. למה? כל החוטים בעם ישראל היו נהיים לבנים. אז הרב אמר, לא, עכשיו כל החוטים לבנים, אז מה עכשיו ילכו להתפלל? לחזור בתשובה? לא. אז כשהקדוש ברוך הוא סולח לכל האבונות, מה צריך לעשות? לרקוד. זהו, זה מה שנשאר, זה רק לרקוד. אז היו יוצאים הבחורות, לובשים בגדים לבנים, יוצאים לקרמים ורוקדים. וככה זה יהיה, כשכל פעם שהקדוש ברוך הוא סולח, אז צריך לרקוד. ניגונים וריקודים זה ביום שסולחים, ברגע שסולחים לעם ישראל על האבונות. אז אמר, זה תירוץ נפלא מאוד על המשנה הזאת. לכן היו יוצאים לרקוד גם ביום הכיפורים, היו יוצאים לרקוד, זה רק היה בתקופת שמעון הצדיק. כל זה תירץ את הגמרא.
אז אמר, מה הדבר הנפלא? אמר, כל אדם שקשור עם הצדיק האמת, בכל רגע ורגע הצדיק הופך את ההבנות שלו לזכויות. כל רגע יש לנו חוטים, חוטים בבית, אפילו אם לא ראינו את זה, אבל יש שם חוטים. אם היית באומן, אתה אומר, אני מקשר את עצמי, משתדל קצת לעשות התבודדות, להתחזק קצת בשיחות חברים, בשיחות אמונה, אז יש לך חוט בבית, אז החוט הזה בדרך כלל הוא לבן, אבל לפעמים עושים טעויות. קורה, אנחנו בני אדם, פה נכשלים, פה זה, כך עובר עלינו מה שעובר עלינו, אז החוט נהיה אדום. אדם אומר, הרי אני מקשר את עצמי, עושה איזה עצה של הצדיק, החוט חוזר להיות לבן. אם היינו רואים את החוטים, אז יש לנו, היינו רואים איך החוט שלנו, כל רגע שאדם מקושר עם הצדיק, כל פעם שהחוט הופך להיות אדום, עובר 10 דקות והוא חוזר להיות לבן. היצר היה אומר, עם ברסלב אני לא מסתדר. אני רוצה להפיל אותה, רוצה להכשיל אותה, כל שנייה הכל מתהפך לטובה. אז זה הסוד של ההתקשרות עם הצדיק. וזה רואים, הלכה למעשה, שמעון הצדיק, הכהן הגדול, היה נכנס לקודש הקודשים, היה מקטיר קטורת, היה הופך את כל ישראל, כל אבונות ישראל, היה הופך למצוות, לזכויות. זה הגמרא אומרת. אז רואים מפה שהכוח של הצדיק זה להפוך את אבונות ישראל לזכויות. וזה הטעם ידע. זה גם רבנו אומר את זה בהמשך הסיפור, שאדם ידע, אני לבד לא יכול להסתדר פה. בעולם הזה אני לא יכול להסתדר. אתה יודע, ראש השנה אני חייב לנסוע לאומן. מה, אני חייב להגיד, הרי אני מקשר את עצמי, אבל המיטות לא נוחות באומן. ואני לא יודע, הרוחות, והדרכים, וטלטולי דרכים. בסדר, נכון, אתה צודק. המיטות לא נוחות באומן. זה נדיר מאוד למצוא מיטות נוחות באומן. וגם הרוחות, והכל, הכל טוב ויפה. אבל זכית לנסוע לצדיק, אתה מקושר עכשיו עם שמעון הצדיק שבקודש הקודשים. וכתוב בספרים הקדושים שצדיק האמת הוא כל הזמן בקודש הקודשים. הרב מקומרנה אומר דבר נורא מאוד. הרב מקומרנה כותב את זה לרבנו ארי, שהיה אחד מצדיקי האמת. זה אומר שהקדושה, כך הוא אומר, שהקדושה של רבנו ארי במעשה החול שלו, שהיה עושה דברים של חול, היה יותר גדולה פי אלף, ככה לשון שלו, פי 1,000 אלפים מקדושת הכהן הגדול ביום הכיפורים בקודש הקודשים. כי הצדיק האמת נקרא שהוא כל הזמן בקודש הקודשים, ובמצד המדרגה הרוחנית שלו, וכל הזמן מחפר אבונות ישראל. אז זה ידע, זה הטעם ידע את זה. הטעם ידע את הנקודה הזאת, שהוא ידע את זה, איך שהיה מגיע חודש אלול, ראש חודש אלול, היה כל נקרטיס לאומן. זה כתוב, בהמשך הסיפור, זה כתוב שהוא נסע כל שנה נסע לאומן. אתם. אז כשאדם מתחבר עם הדרך, עם ההבנה, עם הדעת, אחד הדברים החשובים שנקרא להתחבר עם הצדיק זה עם הדעת שלו. איך להסתכל, איך להסתכל על העולם. ורבנו אמר, רבנו גילה לנו, שאף פעם אדם לא יכול להגיד, הבנתי את רבי נחמן מברסלב. זהו, ברוך השם, אני חסיד ברסלב, הבנתי. רבנו אומר, בחיי מאורן, אני סוד, וגם כשאני מגלה את הסוד הזה, אני נשאר סוד. מה הכוונה? רבנו היה לו לשונות מיוחדים. אז רבנו מגלה לנו את הדבר הזה, שאומר, רבנו אומר, גם אם הבנת, הבנה אמיתית, תדע לך שיש עוד אין סוף להבין. עוד אין סוף רובדים, עוד אין סוף נקודות, להעמיק בתוכנו. וכל זה, בהתחברות והתקשרות עם הצדיק, אדם זוכה ללכת בדרכי הטעם. ואז האדם זוכה שיהיה לו שכל פשוט. שכל פשוט. כי התכלית זה לזכות לשכל פשוט. החכם רצה כל הזמן להיות חכם. הטעם רצה שיהיה לו שכל פשוט. מה זה שכל פשוט? פשוט זה מהמילה מופשט. להפשיט את העולם הזה. להתבונן בעולם הזה ממקום של הפשטה. מה זה ממקום של הפשטה? כמו שאמרנו קודם, מה שאנחנו רואים בעיניים שלנו, זה נקרא לבושי הנחש. זה ראייה חיצונית. זה הכל עטייה, זה הכל דמיון. העולם הזה, מה שאנחנו רואים, שאנחנו מוכנים להישבע, זה האמת לאמיתה, זה דמיון. אך כשאדם זוכה ללכת בדרכי הטעם, לאט לאט הוא זוכה להשיג את השכל הפשוט. השכל שמפשיט את לבושי השקר והדמיון של העולם הזה, ולראות את הנקודה האמיתית. לראות שהעולם הזה זה עולם של נשמות, זה הכל רוחניות. כל מה שקורה, זה הכל הנהגה של הקדוש ברוך הוא, הכל זה מלכות של השם. להתחבר בנקודה מאוד פנימית עם המלכות של השם. להבין שזה לא מה שהעיניים שלנו רואות.